שמים את זה באחד איפה שיש רק חור אחד, ואנחנו נראה את מידת ההשפעת האור על הצמח. חזק וברוך, קדימה יעקב. זה ייקח לפחות שלוש שעות. תראה לנו איפה יש אור חור בציץ למעלה? בדיוק, משם ייכנס האור ונראה מה יהיה ההשפעה. אחד בלי אור בכלל, אחד עם חור אחד, ואחד נעשה בלי מכסה ונראה איזה הבקרה שלנו.